גבות, אל תזלזלו בגבות, זה מסגרת של עין. אז יש כאלה שאומרות, אני לא רוצה לסדר אותם כי לעולם לא יגדל לי, ויש כאלה שאומרות, זה יגדל יותר מדי. אז נכון, תשאירו את הגבות אבות, זה יותר יפה, אבל חובה לסדר אותם. אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו מסרקות את הגבה לכיוון שאנחנו רוצות. לא משנה אם יש לך שיער עבה או שיער בלונדיני או שיער בעיר, תמיד תמיד יש חורים בגבה וחייבים למלא אותם. אפשר להשתמש גם בעיפרון גבות וגם בצללית גבות. למי שאין גבה בכלל, רצו להשתמש בעיפרון גבות. למי שיש שיער ויש רק חורים, אני מעדיפה להשתמש בצלליות. אנחנו נשתמש בצללית גבה לשיער בעיר, שבדרך כלל זה צבע אפור. גם למי שיש שיער ממש ממש בלונדיני ולבן, אנחנו נשתמש בצבע שהוא טיפה אפור, אנחנו נשתמש במברשת שהיא מלוכסנת, ואנחנו הולכים מהחלק העליון של הגבה, וממלאים לאט לאט. אנחנו עושים קו דמיוני בחלק העליון, ויורדים כלפי מטה. איך אני יודעת מה אורך הגבה? לוקחים את המברשת, והולכים מזווית האף לזווית העין, והגבה חייבת להסתיים ממש בנקודה הזו, בצורה כזו. ומטשטשים. כל היופי באיפור זה טשטוש, גם בגבות. אם אנחנו אוהבות גבות דומיננטיות, אנחנו פשוט עושות את אותה פעולה כמה פעמים. ברגע שהגבות יהיו מסודרות, רק אז אפשר להתחיל בהצללות העיניים. כדי לתת לגבה מראה קצת יותר דומיננטי, אנחנו ניקח צללית טבעית בצבע שמנת, ואנחנו נמרח על עצם הגבה. נקודת אור בזווית הפנימית של העין, ויש לנו גבות מושלמות.